Την μιλάς πάνω στην κλίση. Είμαι Μιτσελό. Κόλλη Μιχάια. Η Φλάχ, אני בת 21. כשאני גולשת את הדבר שלו אני מרגישה עצמאות. אני בעצם שולטת מתי ימינה, מתי שמאלה. אני מאמינה שלכל דבר יש סיבה. ואם כאילו אני קיבלתי את המגבלה הזאת, אז כנראה שהוא חושב שאני אעשה את זה הכי טוב שיש. ואני יכולה אולי להיות השראה לאנשים אחרים. אני 4 שנים בעמותת ארז. נולדתי משותקת בפן גוף תחתון ועם מושתלת קוצב. אנחנו בבנסקו, בבולגריה, באנו לכאן עם קבוצה של 55 גיבורים ואנחנו כאן בעצם מלמדים אותם לגלוש עם השחקני נשמה שלנו, המתנדבים המדהימים שיש לנו, לא מבטרים לאף אחד. שבוע יצא לי לגלוש עם חיה, היא לקחה את עצמה והביאה את עצמה לקצה וגלשה בצורה בלתי רגילה, והיום היא כמעט עצמאית. בשנה, שנתיים הקרובות, חיה כבר תגלוש לבד, אפילו תוכל לנסוע לבד לחול עם חברים, וזה יכול להיות דבר מדהים. כל אחד יש את המגבלה שלו, אבל כולם מרגישים פה שווים. אני חושבת שהעמותה הזאת גורמת לך להרגיש מעבר לסקיזה, זה עצמאות שהיא נותנת. מראה לך שיש לך מגבלה, ואתה עדיין יכול לחיות חיים עם אקסטרים ורגילים. אני תמיד בחרתי כאילו להסתכל על הכוס המלאה. מה כן יש לי? ברור שפעמים נופלים וזה קשה, אבל זה נראה לי קורה לכל אחד. לכל אחד יש את המגבלה שלו, את הדבר שהוא פחות אוהב בו, פחות מוצלח בו, פחות... אז אצלי זה פיזיק, וכולם רואים את זה, אבל אחרי הכל לכולם יש מגבלה.